לא, אני יודע, אני חושב עכשיו. הלו. רגע. כן, אני פה? מה קרה? קשיר. כן, תקשיב רגע. מי אמר? נמתח אוקה בורה, מידע מה? היי, מה? הנה, הנה, הבורה. תגיד לי, יש לך פלאפון עליך במסוללה? לא, אני... יש לך פלאפון עליך? מה אתה צריך? מה אתה צריך? יש לך... מה המספר שלך? יש שם מספר 052? 4321. מה אתה פה? הנה הוא בדרך. הלו. כן. הלו, ככה סתם? יש שבועיים היום. היה פה מטע, כמה חסרות. רגע, רגע. היה פה מטע. שים לב, אדוני. רגע, תקשיב. שים לב. בן. היה פה מטע. תגיד לבן, שידבר איתי במספר הזה, למה אני סוללה? אסור להם לעלות. יש לך מוח בראש שלך. לא, לא. אל תדבר איתי בראש קטן נגנס. אני לא ראש פה. אתה יפה, אתה בן אדם בוגר, נכון? אמרו לכם לא לעלות את זה פה. לא, אמרו לי, יש אדמה שלנו חד הביתי. שם, חד הכביש. סלח לי. אף אחד לא. סלח לי. סלח לי. מתק אמרו לכם, לא לעבור את הקו של הטרס. לא לעבור? לא לעבור את הקו של הטרס. מישהו עבר באדמה שלי, ואתה חיה, מיד תיקח אותו לבית סוהר. אל תשאיר אותי דקה אחת בשטח הזה. עכשיו יבוא אבל בואי תדבר איתך, מה זה כל זה, אלו? ביבי בחוץ. מה זה? מרחבא. הלא, סנהו. תגיד להם שם. לא, תגיד לו רוב, זה, זה. אז אני אומר לו עכשיו? גבר, גבר. אני מדבר איתך. המתק אמר לא. הוא אמר לא. הוא יודע את זה. גבר, הוא מדבר עברית? לא, אני מדבר עברית. תגיד לו, לא אמרו בפירוש, לא לעלות את זה פה, לא לבחור הזה. כולם יעלו לשם אחד הכביש. אף אחד לא אמר לך. אני יעלי אחד הכביש, וכל המשפחתי, וכל הקרובות שלי. עוד פעם אתה מרים את הכל, אמרו לו בפירוש לא לעלות את זה. בפירוש. מה זה בפירוש? בפירוש, אמרו לו לא לעלות את זה שם. אמרו לו עד הטרסה, זהו, נקודה. עד הממנוע. זהו. מה אתה אומר, אבל הממשלה... הנה המשבר טלפון שלו. מי זה, ממשלה? שאלה ממשלה. תכניס לזה, לא אכפת לי מספר טלפון שלך. סלח לי, אתה... עוד פעם אתה צועק עליי. סלח לי, בבקשה. זה למה? אל תעשי לי זעקות. הנה חרס אמלק אל-חוקום, מחכמי, אל-חוקומי. מה זה אומר? מושי. נו, מי זה מושי? בלמנהלת, בטאבו של אחי. זה שלנו. יש לי ליירות ויש לי תמונות מן הממשלת ישראל. גם מחיילים צה"ל, גם מן המנהלת. دي اتسيلانو في اني بتوخى ادما شلي تميد بكل يوم بيوم بليلة اني كان اني يحروش فاني يزرعت اني يكبلي افاكا رجا تقول ليلة فوق ها تقول ليلة فوق بيوم اني كان بليلة اني كان باني يشمر على عسمي قدم كون باني يشمر على ادما شلي قدم كون بيوم اني كان بليلة اني كان بكل حيالي بشهر يرؤيتي بتوخى ادما شلي كل يوم غير مطبق كل يوم بكل يوم اني كان ايه شمع تطوي جاي ما تفور تطوي تو וגם הוא עם המשטחיים מה זה, מה זה מדי הזה?
הלו! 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 שוב! בבקשה! תוריד את זה! תוריד את זה! תוריד את זה! אני לא הולך! תעצור! בלי ידיים! בלי ידיים! הלו!